נועם, ובואו נדבר על מה שקורה לפנות בוקר, תפיסתו של המחבל שהשליך את אותה לבנת שי שהרגה את לוחם דובדבן לפני 3 שבועות. כן, נכון, הוא נעצר לפני שבוע, ב6 בחודש, הוא נעצר יחד עם עוד כמה פעילים, ובסופו של יום בחקירה הוא מודה. הלילה הוא יוצא ומשחזר את הרצח, את הפיגוע, את הרגע הזה שבו הוא משליך לוח שיש על הלוחם והורג אותו. ובתוך כל החקירה הזאת צריך לומר, חלק גדול עדיין מהדברים שהשב"כ אוסף ממנו נמצא תחת איסור פרסום. מה שכן אפשר לומר, זה לא מפגע בודד, כמו שראש השב"כ התכוון, אלא זה פעיל טרור שחי בתוך משפחה של טרור. האחים שלו עשו פה פיגועים, ביצעו רציחות, חלקם כלואים, חלקם חוסלו, חלקם מתו, חלקם השתחררו בעסקת שליט, בין למשפחת טרור, וחשוב יותר מכך, חמאס מצליח להוציא את הפיגוע הזה מיהודה ושומרון, פיגוע שלא תוכנן. נזכיר, אותם לוחמי דובדבן הלכו לבצע מעצר של מחבלים שביצוע פיגוע ירי, ואותו לוחם רונן זכרו לברכה עמד בעמדת חיפוי ללוחברים שלו, ואז הוא מוצא את מותו עם אותה פלטת צ'אז'. כן, ומיד שיחה עם אחיו של סמל ראשון רונן לוברסקי, זכרו לברכה. תודה נועם, הנה דברים שאומר אחד המפקדים שם בשטח, הנה. לפני שבועיים פעלה יחידת דובדבן במחנה הפליטים מלאמרי כדי לסכל חוליית טרור שעמדה לבצע פיגוע ירי אל עבר אזרחי מדינת ישראל. במסגרת פעילות זאת נפל חברנו, לוחם היחידה רונן לוברסקי זיכרונו לברכה. מאז האירוע הקשה פעלנו בשיתוף עם שבק וכוחות נוספים במחנה הפליטים. במקביל לפעולה זו ממשיכה היחידה לפעול ברצף בכלל מרחבי יהודה ושומרון בכל שעות היממה בכדי לעצור ולסכל את הטרור שרוצה לפגוע באזרחי מדינת ישראל. ויחידת דובדבן תמשיך לפעול בנועזות ובדייקנות בכל מקום אליו תידרש. אריק לוברסקי, אחיו של סמל ראשון רונן לוברסקי איתנו. שלום לך אריק. שלום. קודם כל השתתפותנו בצערך, בצער המשפחה. אמן, תודה רבה. אריק, ספר לנו איך אתם מתבשרים על תפיסתו של המחבל שרצח את אחיך. תשמע, זה בשורה שציפיתי לקבל אותה האמת בזמן הקרוב. היא לא מנחמת לצערי, אני קצת התאכזבתי. הייתי מעדיף שיבשרו לי שהוא חוסל, אבל זה לא קרה. והעובדה של החברים של אח שלך שתפסו את אותו מחבל, היה בה איזושהי נחמה, איזושהי מידה של סגירת מעגל עבורכם? זה שימח אותי בשבילם, כי ידעתי שזה חשוב להם. זה חשוב גם לי שבסוף הם הלכו לבצע את הפעילות, לחפש אותו ולעצור אותו. אז כן, זה משמח אותי, אבל זה לא מנחם אותי. דיברתם בני המשפחה, שמענו מוקדם יותר היום, על החשש בעצם מהתנאים שבהם יוחזק המחבל הזה בכלא, מהעובדה שמחבלים גם זוכים כאן לצערנו לשחרור לפעמים בנסיבות כאלה ואחרות. נכון, והמחבל הספציפי הזה כבר ישב בכלא 5 שנים, ושם זה 5 כוכבים. חוץ מזה שבכלל האמת שמגיע לו מוות, לא מגיע לו בכלל לשבת בכלא, אבל אם הוא יושב בכלא שישב בתנאים הכי גרועים שרק אפשר. ומעבר לזה שהפעילות המניעתית של הצבא תהיה הרבה יותר אגרסיבית בכל הבחינות, גם המשפטית, גם המדינית, שכל אחד שרק יחלום בלילה לבצע איזשהו פיגוע נגד מדינת ישראל ידע שההשלכות יהיו כל כך חמורות שהוא לא ירצה לעשות את זה. אריק, ספר לנו על השבועות האלה מאז נפילתו של אחיך. אנחנו נחשפנו לבחור באמת מדהים לפי כל הסיפורים ששמענו. גם אתה למדת עליו הדברים על רונן שלא ידעת בשבועות האלה? עד השבועות האלה? בוודאי, אני הכרתי פחות מחצי מאחי. אני חשבתי שאני מכיר אותו קצת. גיליתי עליו המון המון דברים, המון דברים טובים. בן אדם באמת גדול, באמת עצום, מידות בלתי רגילות, שאני יכול רק לנסות כל החיים להתקרב למידות שהיו לו. ואני באמת שמח שהוא זוכה עכשיו גם לקבל את כל האהבה הזאת, את כל ההוקרה הזאת, ושאנשים באמת ייקחו מהאור שלו ויקחו קצת לעצמם, וזה באמת יהיה יותר מניצחון בשבילנו, בשביל עם ישראל. אריק לוברסקי, אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת, אריק. תודה רבה לך. תודה. תודה לך, להתראות.